שלום, מוסרי בית תתווה אמר הכוזרי, אלה כללי חוכמה הצריכים פירוט שאינו מענייננו עתה. כלומר, מה שאתה מסביר לי, שהעניין האלוקי מוכן לחול על האדם, ומוכן על האדם כפי הכנתו הנפשית, זה עניין עמוק. זה לא עכשיו הנושא שמטריד אותי. בוא תשאל אותך עליו במקום החוכמה. במקום שנעמיק דברים עמוקים אני אשאל אותך, ואתה נחזור לעניין שלנו. אמור דבריך על מעלות ארץ ישראל. אמר הכוזרי, היא הייתה מקודשת להשאיר את העולם. הארץ הזאת היא לב העולם, מרכז העולם. היא מיועדת מראש להישיר את כל העולם. כי מציון תצא תורה לכל העולם. משוש תבל, קריית מלרב. זה כמו שעם ישראל הוא לב האנושות, השבת לב הזמן. ארץ ישראל לב כדור הארץ. בית המקדש שנמצא בלב ירושלים, כי ביתי בית תפילה ייקרא לכל הארץ. קבועה לשבטי בני ישראל מעת שנפרדו הלשונות. בגלל בבל נפרדו הלשונות, נפרדו העמים, אז עם ישראל קיבל את ארץ ישראל. כי העם הזה הוא לב העולם, אז הוא מקבל ארץ שהיא לב הארצות, כמו שנאמר, בהנחל עליון גויים והפרידו בני ישראל, יצב גבולות עמים למספר בישראל. כל גבולות כל העמים הם ניצבים למסביב, מכוון, מקביל בני ישראל. ולא זכה אברהם בדבקות בעניין האלוקי ובכריתת הברית עמו, אלא אחר הגיעו לארץ הזאת במעמד בין הבתרים. אברהם אבינו כבר היה צדיק גדול, עליון, חוץ לארץ, אבל הוא זכה למדרגתו דווקא פה. ומה אתה חושב? תמיד החבר שמגיעים לנושאים מורכבים ומדובב את מלך הכוזר. מה זה אומר על כעל סגולה? עם שהוא עם סגולה מיוחדת, היו ראויים לשם עם השם. אפשר לקרוא לזה עם סגולה, אפשר לקרוא לזה עם השם. שתיים, בארץ המיוחדת הנקראת נחלת השם, סגולה מכל הארצות.
ובזמנים קבועים מאיתו יתעלה. סגולת הזמנים בספר יצירה המיוחס לרבי עקיבא, שלושה ממדי ההוויה: השן, עולם, שנה, נפש. עולם גיאוגרפי, שנה, זמן, נפש, זה שלושת הממדים של ההוויה. ואנחנו לב הזמן, לב העם, לב האנושות ולב המקומות. זמנים קבועים מאיתו יתעלה, לא שהוסכם עליהם. יש חגים שהגויים החליטו שזה יהיה חג, ראשון במאי, ראשון בינואר, כל עם יש לו חג לאומי, ועוד כל מיני ימים. לא, אנחנו מדברים על לא הסכמה אנושית, אלא ערך אלוקי מוחלט. ולא שנלקחו מחוכמת הכוכבים. תסתכלו על הכוכבים, על פי הכוכבים קבעו זמנים, אסטרולוגיה, הורוסקופים, לא, מה שהשם קבע. אז הרבה חשוב שכמו שאסטרונומיה זה מדעי, גם אסטרולוגיה זה מדעי. הרי השמש משפיע, אין על זה ויכוח. גם הירח משפיע, שפל וגאות, אין ויכוח. אז גם כל הכוכבים משפיע. וכמובן כמו השמש והירח, זה תלוי. אם הם באותו מקום, הם מושכים יותר חזק את המים, אז בצד השני יש שפל. אם השמש פה וירח פה, מושכים בשני הכיוונים, אז פה יש. לא, אם השמש וירח מאחוריי, יש גאות. אם אחד בו אחד שם, מצב ביניים. השמש הוא יותר גדול, אבל יותר רחוק. השמש וירח יותר קטנה, יותר קטנה. לא, אז ברור, הירח משפיע. אז כל הכוכבים משפיעים. שכמובן זה לא נכון, כי גם אם הם גדולים מאוד, יש כוכבים פי מיליון מהשמש, אבל הם פי מיליארד יותר רחוק. לכן הם לא משפיעים. זה מדע ישן. אסטרולוגיה. כוכבים שום דבר, הם רחוקים מדי. השפעה אפסית. אפילו הכוכבים שבמערכת השמש שהם יחסית קרובים, יותר קרובים מהשמש, אבל הם קטנים, אז הם לא משפיעים. הירח הוא קטן, אבל הוא מאוד מאוד קרוב לירח. הוא פי 400 יותר קרוב מהשמש. וכמה הוא יותר קטן מהשמש? פי 400. בדיוק. נכון? תיקוי החמה. בדיוק, בדיוק מחסה. פלא. יותר קרוב. יותר קטן, אותה זווית וחסר.
אז הוא יותר רחוק, קטנצ'יק, אבל יותר קרוב. אז הוא משמיע. אבל השמש יותר מ-400 יותר כבד. כי המשקל זה הולך לפי הנפח. אבל נפח הוא פי, הוא חזקת 3 מאשר הרדיוס, נכון? פי, R, R, חזקת 3. חלקי 4, זה הנפח. לכן השמש היא הרבה הרבה יותר כבדה מהירח. יותר מ-400 יותר כבדה. הבנו, השמש והירח משפיע. שאר הכוכבים, שום דבר. אבל אז לא יכלו לדעת את זה. אז יש האמינו באסטרולוגיה שזה אלים ושהכוכבים הם רוחניים ועבודת כוכבים, אבל זה עבודה זר. יש אמרו לא, זה מדע. הכוכבים משפיעים. עד שגילו הרבה חוקי אסטרונומי עכשיו אנחנו יודעים, לא משהו. ומה שיש אורוסקופ בעיתון, זה שטויות. זה לא מועיל כלום חוץ מי לעיתון, שמרוויח כסף. אבל הבן דוד שלי, הוא כאן הסתכל באורוסקופ, וזה בדיוק מתאים לו. זה נקרא אמיתות כלליות. מתאים לכל אחד. אתה בחודש הזה יקרה משהו שישנה את חייך, אלא אם כן תפספס. הבנת? החודש הזה אתה תשמח מאוד, אבל גם יהיו לך כמה דברים עצובים. ככה אפשר לברבר שעות. אופי. אתה אדם שנותן אמון באחרים. אבל לא תמיד. מיוחד שכמה אנשים שנתת בהם אמון בגדו באמון שלך. וזה מאוד פגע לך. איך אתה מכיר אותי? אתה מתוסכל, כי יש פער בין השאיפות שלך ובין מה שמצליח לעשות. זה אני. ככה אפשר למלות דפים שלמים של דבר. גם אני מכיר את הבית שלך. אתה עולה במדרגות, פותח את הדלת ולקיר יש תמונה. איך הוא יודע? כל אחד יש לו תמונה לקיר. יש לך צלקת מצד ימין. כל אחד יש לו צלקת. אבל מצד שמאל. ימין שלי. ככה אפשר. ספרים שלמים, לא דפים. ספרים. וכל אחד הוא חושב שהוא יחיד כזה. תראה הרב, יש לי יצר הרע ולא תבין אני להתגבר. איזה טיפוס נדיר, זה נדיר עלי אדמות. אז אתה כמו כל המין האנושי. חשבת שאתה מיוחד, אכזבה. כל המין האנושי. טוב. אז יש זמנים אסטרולוגיים.
הכוכב הזה, הזווית, הזווית. על פי זה אדם עושה חשבונות, מתי הוא יצליח, מתי הוא לא יצליח, וכן הלאה. כן מדעי, לא מדעי, אבל זה לא אלוקי. אז, ולא מזולת זה, לא זמנים שהוסכם, לא זמנים אסטרולוגיים, לא מזולת זה, אלא מה שנקרא מועדי השם, שבת, פסח, שבועות, עם טהרות ועבודות, צריך לתאר, צריך לטבול, ועבודות, קורבנות, ודברים ומעשים משוערים מאיתו, מצה, סוכה, שופר, נקראים מלאכת השם ועבודת השם. צריך לעבוד את השם. אמר הכוזר בסדר, זה ראוי שיראה כבוד השם. כבוד השם תלוי בעשן, עולם של הנפש. שבת יותר מיום חול, ארץ ישראל יותר מארץ אחרת, עם סגולה יותר מעם אחר. אתה רואה? אמר החבר, הלא תראה איך קיבלה הארץ שבתות, כמו שאמר שבת הארץ ושבתה הארץ שבת לשם, ולא הותר במוחה לצמיתות, כמו שאמר כדי הארץ, וזה כי שבתות השם ומועדי השם אמנם הם תלויים ונחלת השם. אז אתה רואה, יש שבת הארץ. הארץ היא מיוחדת, יש שנת שמיטה מיוחדת, שיש ערך אלוקי מיוחד. ערך אלוקי לפי הזמן והארץ. וגם כל השבתות תלויים ונחלת השם. אף על פי ששבת לא מתחילה באותו הזמן. כשזה פה שבת בניו יורק, יום שישי בבוקר. בסין, כבר מאוחר בלילה של שבת. אבל זה מתחיל, החשבון מתחיל מארץ ישראל. של מה? של השבוע. הרי יש מה שנקרא קו התאריך. אתה נוסע לניו יורק. כל כדור העת 24 מעלות. 24 שעות. כל שעה 40 קילומטר חלקי 24 1800 קילומטר. כדור הארץ מסתובב כל שעה 1800 קילומטר. עכשיו אתה נוסע לכיוון ניו יורק, נעשה יותר מוקדם, אתה מרוויח שעה. עוד שעה, עוד שעה, מרוויח. ההבדל פה ניו יורק, 6 שעות. כל 1800 קילומטר, מרוויח שעה. אחרי 24 שעות, הרווחתי 24 ימים. כשאני מגיע לפה ביום שני, לכולם זה יום שלישי. הבנתם? אם אני נוסע לסין, כשמרוויח פה יום שלישי, לכולם זה יום שני. אז זה לא יכול להיות. אז צריך להיות קו התאריך. מתחלף. אתה עובר קו התאריך יום קודם. יום אחר. איפה קו התאריך?
אצל הגויים זה בערך 180 מעלות מפה. איך זה נקרא? גרונסוויג, צחתי את השם. מה? גריביץ'. גריביץ'. למה? כדי שלא יהיה באמצע יבשת. עובר בין אמריקה לרוסיה. באוקיינוס השקט. רוסיה למעלה, צפון, חותך קצת חתיכה של גרינלנד, לא נורא, אין אף אחד. כי אי אפשר באותה עיר, פה שבת, פה יום ראשון. פה זה שבת. רגע, אני הולך לצד השני לשן סיגריה. אוי אוי אוי, הפלטה שלי קפצה. מפשט. הנה אוכל. זה לא יכול להיות. צריך להיות קפטה. גרינוויץ', 180 מעלות. מחלוקת הפוסקים. ושנראה. יש אומרים, רבי יהודה לוי, 90 מעלות מפה. סין. שם מתחלף היום. יש אומרים, מתחלף גרינוויץ', 180. יוצא שבין 180 ו-90 יש מחלוקת. אם זה שבת או לא. רוב הפוסקים 180. ויש פוסקים 90. ישיבת מיר ברכה לשנגחאי, שנגחאי, מחלוקת, שבת יומיים, יש יחמירו שבת יומיים, מה אכפת לך? יום הכיפורים יומיים, זה כבר אכפת לי. ממילא יש יום טוב שני של גלויות, נכון? פסח יומיים, בהתחלה יומיים בסוף, וזה עבד גם יומיים, לא. זה לא קרה כלום. אבל יום טוב אפשר לבשל, בסדר! גם היום לא מבשלים ביום טוב, מבשלים ליומיים וזה, בסדר. אבל יום הכיפורים זה סיפור. מחלוקת על קו התאריך. מחלוקת הפוסקים. חזון איש כמו הכוזרי. זה כבוצה. מסקנה, אל תלך לגור בשנגאי. מילי אסור לצאת. אבל אם אני נוסע לטיול, אסור לטייל. אני נוסע בשליחות מדינת ישראל בשביל צהל. טוב, הסתבכת. אבל מה לא עושים בשביל צהל? אם כן, אז אמר הכוזרי, האם אין תחילת קיות הימים מסין? הוא חושב בטעות שמתחילים לספור מסין. למה מסין? לפי שהיא תחילת המזרח ליישוב. כדור הארץ מתחיל מסין. למה? כי השמש זורחת מסין. ואחרי סין אין כלום. מה אין כלום? יש אמריקה. עוד לא גילו אמריקה. עוד לא גילו אמריקה. אז היישוב הוא אירופה, אסיה, סין. והכי מזרחי זה סין. ולכן היום חשבון הימים מתחיל בסין. השמש זורחת בסין, עולה בסין ונוסעת אליהם. שוקעת, עוברת הים, סין. הכל מתחיל מסין. הגיוני. אמר השבת,
אמר החבר, אבל תחילת השבת אינה אלא מסיני. לא מסין, מסיני. ומאלוש לפניו. כי שמרו שבת כבר לפני מתן תורה. נצטווינו במראה. ואלוש. מקום שירד המן. כי לא ירד בשבת. זה לפני מתן תורה. מתן תורה זה 3 חודשים. זה יציאת מצרים. אז היה כבר שבת לבנך, לא ירד מן. ולא תיכנס השבת, אלא על מי ששקע עליו השמש אחרי סיני, בהדרגה, עד סוף המערב. שבת התחילה בסיני. והיא ממשיכה. כמובן, כל מקום שבת בשעה אחרת. גם זה שאלה טובה. אם עכשיו שבת זה 7, נכנס את שבת. אבל בירדן זה כבר, זה עדיין 6, השבת תתחיל ב-6, 5, 4. בניו יורק, שבת תתחיל 1 אחרי הצהריים, על פי ארץ ישראל. לא. למה לא? כי כתוב במושבותיכם נשמור את השבת. אלא ודאי במושבותינו, אלא במושבות של מי? מושבות אינדיאנים, מושבות על הירח. כלומר, כל מושבה, שבת בשעה אחרת. זה חידוש. פה שבת, שם לא שבת. פה לא שבת, גם כן שבת. ככה זה. זה מוזר. אז רגע, שבת זה קדוש. כן. אז פה קדוש, הזמן קדוש, שם הזמן לא קדוש? לא. נכון. החשבון מתחיל מפה, לא מסיני. אלא מסיני יום אלוש. מארץ ישראל. ולא תיכנס השבת, אלא על מי ששקעה עליו השמש, אחרי סיני, בהדרגה, עד סוף המערב. ואחר כך, מה שמתחת לארץ. מה יש מתחת לארץ? מים. לא ידעו שיש אמריקה. אבל שבספר הזוהר זה מוזכר אמריקה. ספר הזוהר כתוב, הצד השני של כדור הארץ הוא עגול, ובצד השני, כשפה אור, פה יום, שם לילה, כשפה לילה, שם יום, ואנשים הולכים עם הראש למטה והרגליים למעלה. אין הגדרה יותר מדויקת מטראמפ באמריקאי. מה שעשינו יום, יום או יום, או שם זה חושר, מה שפה חושר זה אור, ומה הולכים הפוך. כאן הגדרה סוציולוגית טובה. אז בזוהר כתוב שאמריקה, האנשים לא ידעו. וכשכריסטופר קולומבוס גילה אמריקה, הוא חשב שזה הודו, נכון? לכן קרא להודים אינדיאנים, כי הוא חשב שהם הודים, אינדים. עכשיו יודעים שכדור הארץ עגול וכן הלאה. אבל יש עדיין חושבים שכדור הארץ שטוח. Flat Earth Society. ארגון כדור הארץ השטוח. אתה יודע שזה שטוח. אני תסתכל, תצא לרחוב, זה שטוח. ודאי חייב להיות שטוח. אם אדם אחד עומד פה, זה עגול, אחד עומד פה. נופל, אחד עומד פה, נפל. אז ברור זה שטוח.
חטא, גם אני הולך פה, אתה בצד השני של העולם. שפול, שפול, בשיפוע. אבל כבר לפני כמה מאות שנים המדע בירר את זה. מה הם אומרים? מדע זה לא הכל בחיים. גם פיצה זה משהו. אם כן, אנחנו אומרים, אז לא ידעו שיש אמריקה. אז סין נוסע למערב, אמריקה למערב, ותחת כדור הארץ שאין כלום. השמש נוסעת. טוב. ואחר כך אל סין, אשר היא מזרח הישוב. ארץ ישראל, מערב, תחת כדור הארץ, סין. וחוזר לארץ. החשבון הוא מפה. ותיקרא השבת לסין, תגיע השבת בסין 18 שעות אחרי ארץ ישראל. זאת אומרת, אם אתה מדליק נרות שבת בשבע, בסין מדליקים באחת למחרת, עד שהשם מגיע לסין. השם שוקעת פה, מסתובבת לכיוון מערב, שוקעת, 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 סין 18 שעות. אלא אם כן, זה חוצה קו התאריך. אז זה לא 18 שעות אחרינו, אלא 6 שעות לפנינו. מפני שארץ ישראל כאמצע ליישוב. אנחנו מרכז כדור הארץ. שמש נוסעת, ושקיעת השמש לארץ ישראל הוא חצי הלילה לסין. כשהשמש שוקעת פה, שש, זה שם 6 פלוס 18, 24. זה חצות הלילה. בסין. וחצי יום לארץ ישראל הוא שקיעת השמש בסין. כשהשמש שוקעת בסין, פה זה כבר חצות היום. ששעות אחר כך, שמש תגיע מסין לפה, יהיה פה שקיעה. זהו סוד הקביעות אשר בנוי על 18 שעות. כמו שאמרו, נולד קודם חצות, ידוע, הירח נולד קודם חצות, נראה, וידוע שנראה סמוך לשקיעת החמה. בסין, פה, בכוונה פה לארץ ישראל, מקום התורה, הוא המקום אשר הורד מאדם מגן עדן בליל שבת, וממנו התחילו דברי הימים אחרי ששת ימי בראשית, והתחיל אדם לקרוא שם לימים. יום ראשון, יום שני, יום שלישי. קיצור, הלוח, אחר כך הוא עוד, יחזור על זה, לגבי קו התאריך, סוגיה הלכתית מאוד מסובכת. על כל בנים, הארץ הזאת היא הארץ הכי קדושה בעולם,
היא נמצאת מול גן עדן, שפו אדם קרא שבות לימים, וכל אשר נושבה הארץ, התפשטו בני אדם, התחילו לגור בכל מקום. זה פה גן עדן. יש גן עדן בשביים, יש גן עדן על יד אמות. פה זה גן עדן על יד אמות. האדם הראשון היה פה בגן עדן. בארץ ישראל. כל אשר נושבה הארץ, התפשט כדור הארץ, והתחברו בני אדם, היה מניינם לימים, כאשר יסד אותם האדם. אתה רואה שהחשבון שלנו של הימים, שבעה ימים, הוא אלוקי. כי זה כל המין האנושי, שבוע, שבעה ימים. אני לא יודע אם האסטקים או אלה זה שבעה ימים. אבל כל העמים שהופיעו אחרי עם ישראל זה שבעה ימים. הנוצרים, המוסלמים וכולו. כשהייתה המהפכה הצרפתית, היו צרפתים רציונליסטים. הם אמרו שבע זה לא, מה זה שבע ימים? חודש. אז יש 28 ימים ועוד כמה גרושים. אז יש חודש 30, חודש 31. איזה לבלגן. אנחנו אוהבים סדר הגיוני. שבוע 10 ימים. חודש 30 יום. 360 יום. נותרו 5 ימים. חג. רעיון רציונליסטי. צרפתי מסודר. יש רק בעיה אחת. אף אחד לא רצה. זה לא הלך. טוב. אוהבים שבעה ימים. כי זה מקור שמימי. אבל יכול להיות עמים שקדמו, לא בקיא בהם. זה היה אחר. צריך שהתחלה מחצות יום היישוב במערב, סין, במערב, והוא שקיעת השמש בארץ ישראל. כשפושש באמריקה, 12. ובו נברא האור הראשון בארץ ישראל, בגן עדן, ואחר כך השמש, מפני שהיה אור ושקע לשעתו. היה לילה ליישוב. ונמשך הסדר להקדים הלילה ליום, כמו שנאמר, מערב היה בוקר. וכן אמרה התורה מערב עד ערב. טוב, קודם יש לו נברא השמש, מן האור. טוב, גם זה אסטרונומיה ישנה. השמש לא נבראה אחרי כדור הארץ. קצת לפני. 4.6
מיליארד שנה. אחר כך כדור הארץ. גם כדור הארץ, 4.6 מיליארד שנה. אבל זה לא משנה. החשבון הוא מארץ ישראל. והלילה קודמת ליום, וירב, ויברכי. ככה זה אצלנו. וכך כתוב מערב עד ערב. בל תיתן נגדי, ואלה החודשים, התוכנים, אסטרונומים, גנבי החוכמה, גנבו מאיתנו חוכמה, ולא התכוונו לגניבה, אבל ככה יצא, אבל הם מצאו חוכמות מסופקות, מאוחרות, מעת שקהתה אין הנבואה, נגמרה הנבואה אחרי עזרה, והתחכמו משכרם וקבעו קביעות לפי מה שנתן הקשם על פי היגיון שלהם, ומכלל זה ששמו סין התחלת הימים, הפך התורה. זה מדע מבולבל, אבל לא הפך גמור. הואיל והם מסכימים עם אנשי התורה בהתחלת היום שהוא מסין, אבל המחלוקת בינינו ובינם בהקדימנו הלילה לפני היום, אצל הגויים היום לפני הלילה. טוב, לא הבנו את הכל, אבל בערך עד כאן היום. Yeah.